קודם, מה עלינו לשים במקום הראשון, אבל או שמחה? בחרנו להעביר את ביקורתו של חנוך לוין על הטבע האנוכי של האדם. אני הולכת למות. חורף. מי יבוא להלוויה שלי? אני. מי עוד? מי מלווה נשים זקנות ובודדות ועוד בחור אל הקבר? הדוד רשס, הדוד השרציה, הבק שלהם פרוטקה. מחר אולי החתונה של ולבציה. הנה. גם חתונה הפסדתי. אם תהיה לי הלוויה מחר, הם יבואו. בטח שהם יבואו. וידחו את החתונה שחיכו לה כל החיים? אני יכול לשאול מי זה מבפנים? ולמה לך לשאול מי זה? כולם בפנים?